שלום לכולם, מנש מתנועת רגבים, אני נמצא פה ליד קריית ארבע בצמוד לחברון. אני רוצה להראות לכם עכשיו תופעה של בניית בית קברות לא חוקי בשטחי C, ממש כאן מאחוריי אפשר לראות את הבית קברות. הבית קברות הזה נמצא ליד כביש 60, אפשר לראות פה את הרכבים ליד כביש 60.